אני אומר לך שנתניהו והקבינט שלו לא ערוכים, לא מוכנים לאימות צבאי. עד כדי כך אתה אומר שהם לא מוכנים כרגע לאימות צבאי? הם לא בנויים, הם לא מסוגלים להוביל את זה. אין להם לא ידע, לא ניסיון. למי? לראש הממשלה נתניהו אין ניסיון? לגלנט, שר הביטחון, אין ניסיון? תראה, מי שאמורים להוביל זה ראש הממשלה והקבינט. ראש הממשלה להערכתי לא קשיר היום. זה לא אומר שלא היה בעבר, וגם הקבינט הזה, אני מכיר את הדמויות. אבל אתה יודע שבסופו של דבר מי שמקבל את ההחלטות זה ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, גם מביאים לאישור הקבינט לאחר מכן, הם אלה שקובעים את התוכניות. אתה לא סומך על גלנט? קודם כל זה לא נכון. מי שאחראי מבחינת החוק זה קבינט. וקבינט שהוא חותמת גומי, שהוא לא מסוגל להתמודד ולאתגר את המערכת ביטחון, זה פשוט קבינט שבטח ובטח לא מסוגל. על גלנט אתה סומך או שגם הוא אתה אומר... גלנט כרגע נמצא 3 חודשים בתפקיד, אני מאחל לו הצלחה, הצלחה שלו היא חשובה לכל עם ישראל, אנחנו נראה מה יקרה. מה שאתה אומר, אבל אמור להטריד אותנו מאוד, אנחנו נמצאים בתוך סיטואציה זה יותר ממטריד. של כמעט מלחמה. זה יותר ממטריד, אני אומר לך שאנחנו עומדים מול אתגר יותר גדול מאשר במלחמת יום הכיפורים, אני אומר לך את זה בכל האחריות. ואני חושב שהמדינה לא מתנהלת.